תכירו את רוברט קיוסקי הקטן. לרוברט יש שתי אבות, לאחד מהם יש דוקטורט והשני אפילו לא סיים תיכון. שניהם מרוויחים כמות ממשית של כסף, אבל אחד תמיד מתקשה כלכלית והשני הופך לאחד האנשים העשירים ביותר בעולם. אחד ימות וישאיר אחריו עשרות מיליוני דולרים למשפחתו, והשני ישאיר רק חובות שצריך לשלם. הכסף עובד בשביל אחד והשני עובד בשביל כסף. אחת הבעיות עם חינוך כלכלי זה שלא מלמדים אותו בבתי הספר. אז מכאן נובע שתפקיד ההורים ללמד את הילדים שלהם על כלכלה וכסף. עכשיו, אלא אם כן ההורים שלכם הם חלק מהאנשים העשירים בעולם, הם ילמדו אתכם איך להיות עניים. זה לא בגלל שהם לא אוהבים אתכם או משהו, אלא בגלל שהם לא יודעים דרך אחרת. אף אחד לא לימד אותם, אף אחד לא לימד את ההורים שלהם, והם ככל הנראה לא קראו ספרים כמו אבא עשיר, אבא עני, מאת רוברט קיוסקי. אז בואו נרד לעניין ונתחיל להבין על מה זה. קודם כל אנחנו חייבים לדעת את שתי המילים האלה, נכס ונטל. עכשיו שכחו מה שלמדתם במגמה של מנהל עסקים בתיכון או בתואר ראשון בחשבונאות פיננסית. אנחנו הולכים להגדיר את המילים האלה מחדש. אז כך, נכס זה כל דבר שמכניס לך כסף לכיס. נטל זה כל דבר שמוציא לך כסף מהכיס. כל דבר יכול להיות נכס ונטל. אם אתה בעל דירה ויוצא שאתה משלם עליה $2,000 כל חודש, אז היא נטל. אם יש לך דירה והיא מכניסה לך $2,000 בחודש מסחירות לדוגמה, אז יש לך נכס. עכשיו, הנה למה זה מאוד חשוב להבין את זה ולהבדיל בין נכס לנטל. לעניים יש רק הוצאות, בזמן שהעשירים ממשיכים לרכוש נכסים, מגדילים את ההכנסה שלהם, ומעמד הביניים ממשיך לקנות נטלים שהם חושבים שהם נכסים. בואו אני אתן לכם דוגמה לזה. המסלול המקובל לחיים, שנקרא גם המסלול הבטוח, בעייתי מאוד. לפי המסלול הזה אתה הולך ללמוד, מסיים תואר ומקבל עבודה עם שכר גבוה יותר. עם השכר הגבוה יותר אנשים נוטים לקנות נטלים שחושבים שהם נכסים. הם קונים בית מפואר, אוטו חדש, את האייפון 7 היקר והחדש, מתחילים אולי לשתות האלכוהול יקר יותר. עכשיו הם צריכים לשלם כל חודש על הבית, כל חודש על הרכב והאייפון 7 החדש שכל כך רציתם. נכון, אולי חברים שלכם התלהבו מהמרצדס שלכם, אבל זה לא משנה את העובדה שלא משנה כמה גדולה המשכורת שלכם, כל עוד תמשיכו לקנות נטלים, המצב הכלכלי שלכם לא ישתפר. אם כן החלטתם ללכת במסלול של לימודים, תואר, עבודה, רוב הסיכויים שאתם רוכשים נטלים שאתם חושבים שהם נכסים. תוודאו שאתם משקיעים יותר בנכסים מאשר להמשיך לרכוש נטלים. האירוניה בסיפור זה כשאנשים אומרים, מה, אני משוגע? אני יכול להפסיד את כל הכסף שלי ככה. זאת טענה נכונה, יש בזה סיכון, אבל הם לא אומרים אותו דבר כשהם רוכשים לעצמם מחשב או שעון חדש שהופך לנטל, כי בסופו של דבר אתה משלם עליהם כל חודש, או אפילו כל הכסף שהם מבזבזים על בגדים חדשים, אוכל ושאר הדברים שאנחנו לא באמת צריכים. אני מעדיף להשקיע את הכסף הזה ולהפסיד אותו בנכסים מאשר להיות בעל מקבוק חדש לדוגמה. השיעור לחיים והניסיון שאני צובר מזה יהיה שווה כל שקל לטווח הארוך. עושר של בן אדם לא נמדד בכמה כסף אתה מרוויח, אלא בכמה כסף נשאר לך. נניח אתה מרוויח עכשיו 20,000 שקל בחודש, וההוצאות שלך מגיעות ל-19,999 ונשאר לך שקל אחד בסוף החודש. אתה צריך להיות לא שפוי בשביל להגיד שאתה מרוויח 20,000 שקל בחודש, אבל אם אתה מרוויח 20,000 כל חודש, ההוצאות שלך מגיעות ל-15,000 והשאר הולך לקניית נכסים, מזל טוב, יש לך חשיבה של עשיר. בסופו של דבר הנכסים האלה יכניסו לך יותר כסף בשביל לקנות יותר נכסים, וכן, אם תמשיך לעשות את זה, לא תצטרכו לעבוד בעבודת ה-9 עד 5 שלכם. הכסף יעבוד בשבילכם ותהיו מוצלחים. נכסים לדוגמה יכולים להיות עסקים קטנים, נדל"ן, בורסה, מניות, אגרות חוב, סטארט-אפים, כל דבר שיכול להכניס לכם כסף בצורה פסיבי יהיה נכס. מיסים. בואו נלמד אתכם קצת על ההיסטוריה של המיסים. פעם, לפני הרבה זמן, לא היה מיסים ובטח שלא היו משלמים מס הכנסה. המיסים היחידים שהוטלו על אזרחים זה כאשר היה צורך לשלם על הוצאות מלחמה. מאוחר יותר, הממשלה הציעה שיתחילו להטיל מיסים קבועים רק על העשירים כדי לעזור לעניים. הדוגמה הכי טובה שאפשר להביא לזה זה רובין הוד. רובכם מכירים אותו, הוא היה גונב מהעשירים כדי לתת לעניים. אז כמובן שרוב העניים היו בעד המיסים, הם אהבו את הרעיון של מיסים, רק שהתיאבון של הממשלה גדל והתחיל להטיל מיסים גם על העניים. העשירים מצאו פרצות בחוק שדרכן הם יכולים להרוויח המון כסף, לשלם על הוצאות ורק לאחר מכן לשלם מיסים על מה שנשאר. זאת הסיבה שוורן באפט אמר,
שהוא משלם פחות מיסים מהמזכירה שלו וכל העובדים תחתיו. המנגנון שבאמצעותו העשירים מתעשרים יותר, העניים לא משתמשים בו ומתרוששים יותר, זה באמצעות התאגידים. כשאני אומר תאגידים, אתם בטח חושבים על חברה בעלת גורדי שחקים עם 1,001 עובדים, כשבתכלס זה תיקייה עם מסמכים. תיקייה עם מסמכים שמגדירים תאגיד או חברה מסוימת ומאפשרת להם לשלם על הוצאות קודם כל, ורק אחר כך לשלם מס על מה שנותר. וזאת גם הסיבה שמעמד הביניים משלם אחוז מיסים גבוה יותר מהעשירים, שעושים את זה חכם. תלמדו מהאנשים שיודעים כסף. יש המון מודלים לחיקוי שאתם יכולים ללמוד מהם. תבחרו באבא עשיר. דעו את ההבדל בין נכס לנטל. הימנעו לרכוש נטלים שאתם חושבים שהם נכסים. כל חודש תשמרו לכם כסף בצד. אחרי שהוא צבר סכום מסוים, תשקיעו אותו בנכסים שיביאו לכם הכנסה. את ההכנסה הזאת תשקיעו בעוד נכסים, ובמהרה הכסף יעבוד בשבילכם ולא אתם בשביל הכסף.